שלום לכם צופים יקרים, אנחנו מתקרבים לפני חג הפורים ואני רוצה לשאול שאלה שאני חושב שהיא מאוד מתבקשת. הגמרא מספרת במסכת סנהדרין על סנחריב שבא לכבוש את ירושלים. ממש בסמוך לכיבוש, לילה אחד מתו לו 185 ראשי גייסות, לא 185 בלבד אלא 185,000 ראשי גייסות, קצינים. תראו לעצמכם איזה בלגן נוצר שם. וכמובן שלא הייתה מלחמה, והוא לא הצליח לכבוש בסוף במלחמה הזאת את ירושלים. זה נס עצום. כי מה קרה? כולם התפלו. לא ירינו אף עירייה, לא נלחמנו. איך מתו שמה בלילה הזה? אומרים חז"ל, שנפקחו אוזניהם והם שמרו את שירתם של מלאכי השרת מהעוצמה והווליום החזק, מתו. לא עשינו שום דבר. האם אנחנו חוגגים על נס כזה, יום סנחריב, יום הניצחון, על שחרורה של ירושלים? שום דבר. דומה זכה פורים שעושים ממנו כזה יום חשוב. ונכון, תגידו, נהפוך הוא אשר ישלטו היהודים הם הבסוניהם. זה חג מיוחד, אבל המילה ונהפוך הוא, היא לא כל כך מדויקת אם לא מתעמקים בה, כי זה מהפך כפול. כל מה שאויבינו רצו לדאוג לרעתנו, הפך בסופו של דבר לטובתנו. ומה שהם חשבו שזה יהיה לטובתם, הפך להיות לרעתם. תזכרו, בתחילת המגילה, כתוב היומר ממוכן, מי זה ממוכן? הוא חזל זה המן. לפני המלך אחשוורוש, אם על המלך טוב, יצא דבר מלכות לפניו, אשר לא תבוא ושתי לפני המלך אחשוורוש, ומלכותה ייתן המלך לרעותה הטובה ממנה. כלומר, מי שמציע להסיר את ושתי מהשלטון ולהרוג אותה, כדי לתת למישהי אחרת להיות מלכה, הוא חשב מחשבה אחרת. בסופו של דבר, מי זכתה להיות המלכה? אסתר, אחותינו. הוא חשב המן שזה יהיה לטובתו ולרעת היהודים. בסופו של דבר זה היה לטובת היהודים ולרעת המן וחבר מרעיו. זה פעם ראשונה. פעם שנייה, כאשר המלך חולם חלום ונזכר בטובה שמרדכי עשה לו כשהציל אותו מה... בקטן ותרש, והעיצה שביקשו להתנקל במלך. אז היומר המן אל המלך כשהוא נכנס, אתה רוצה לדעת מה לעשות טוב לאיש אשר המלך חפץ בעיקרו? הנה, איש אשר המלך חפץ בעיקרו יביאו לבוש מלכות, אשר לבש בו המלך, וסוס אשר רכב עליו המלך, ואשר ניתן כתר מלכות בראשו. וילבישו את האיש וירכיבו על הסוס ברחוב העיר וקראו לו ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ בעיקרו. זה פשוט שיגעון גדלות. הוא רוצה לקחת את הלבוש, לא לבוש שעדיין המלך לא לבש, אותו לבוש שהמלך כבר לבש כאילו אני המלך, ואותו כתר שהיה מונח על ראשו. מה זה? אתה סך הכל שר עם כל הגדלות שלך, אבל השיגעון שלך כל כך החריף עד שזה גרם לחשוורות להיות חיוור. מה זה, מה זה? אתה כבר רוצה להיות המלך עם הכתר, עם הלבוש שלי? לא, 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 לא. קח את הלבוש ואת הסוס, כמו כאשר דיברת, ועשה כן למרדכי היהודי. סנו נפשך, אתה תוביל אותו ברחובות העיר, ובתך היא זאת שתשפוך עליך את מי השופכין על ראשך. שוב, מה שהוא תכנן לרעת היהודים קרה לטובתם, ומה שהוא חשב לטובת עצמו וחבר ברעב, קרה לרעתם, לרעתם. דבר שלישי, הוא חיפש עמוד בגובה של 50 אמה, כדי לתלות את מרדכי היהודי בגובה שכזה, שבכל קצות העיר יראו אותו. הוא לא מצא כזה עמוד. חז"ל מספרים שהוא נאלץ להרוס את הבית שלו, כי אחד העמודים שהיו, העצים שהיו ארוכים בגובה של 50 אימה, היו ביסודות הבית. הוא נאלץ להרוס את ביתו, להעמיד את העמוד הזה, את העץ, גובה 50 אמה, כדי לתלות את מרדכי.
ומי בסופו של דבר נתלה על העץ הזה? הוא ועשרת בניו. וכל העיר צהלה ושמחה. אז במילה, שוב, פעם שלישית, לא רק שאתה חשבת לרעתם של היהודים וזה יצא לטובתם, גם העמוד העץ הזה בגובה 50 אמה יצא לא לטובתך אלא לרעתך. הפוך על הפוך פעמיים. יוצא איפה? לא לחינם. חז"ל קבעו, קימו וקיבלו היהודים. קימו מה שקיבלו כבר. שאם במעמד הר סיני עם ישראל קיבלו את התורה בכפייה כי כפה עליהם הר כגיגית, פה עשו את זה ברצון. אחרי שראו את הניסים הכפולים, לא לחינם אנחנו שמחים בשמחת פורים. כי ההפוך הפך להיות כפול לטובתנו ולרעת אויבינו. פורים שמח.